המפיקת מירה ירדני קיבלה פרס על מפעל חיים. היא אחת המזוהות ביותר עם הצלחת השידור המסחרי בישראל. היא הפיקה את סמלי ערוץ 2 מראשיתו, הקומדי סטור ושמש וסברי מרנן, כמובן כוכב נולד. היא האימא של הקריירה של נינט ומרינה. בעצמה היא הייתה פעם זמרת מתחילה וויתרה על הקריירה. היום שתיהן עושות למחווה על הבמה. פעם גם המפיקה שמושכת בחוטים מופתעה. שוק חיי, מרגש, איזה בנות. אחת ששולטת תמיד בכל פרט, גם בליינאפ, בהכל. תגיד לי שהצליחו להפתיע אותי ברמה ש... הטקס מרגש והפרס מרגש, אבל זה ממש רגש. לכן מוצר לא רע שיצא מהמפעל של תמירה. לא במקרה מהידיים של הדבר הזה. הידיים והלב. מי שהתגלו אצלה כנערות הפכו בינתיים לאימהות, החזרות לטקס הרגישו קצת כמו משפחתון. נהנינו לעבוד ביחד, אפילו הייתה תינוקת אחת שנרדמה בזמן החזרה. של מי? אחת מהן. מילה לא תינוקת, מילה כבר בחורה גדולה, ראיתי, כן? מאמץ את זה עכשיו, הביאה את נינט שתרדים. בוודאי. גם אלינו מביאים את נינט שתרדים. עושים תורנות עכשיו בין כולם.